ויקחו לי תרומה. מספרים, היה צדיק מאוד מפורסם בשם רבי שמואל הנגיד. הוא חי לפני כ-1,000 שנה. הוא היה איש עשיר גדול, והוא חי בממלכה של המלך, הוא היה שר חשוב שם. יום אחד השרים ראו את זה בצורה מאוד לא טובה, שיהודי כל כך מצליח, הגיע לעשירות, אז הם החליטו להלשין עליו בפני המלך, שהוא פשוט מועל בתפקיד שלו בתור שר, והוא מחביא כספים שלא מדווח להם למלך. אז מיד המלך קרא לו ואמר לו, אני רוצה שתיתן לי דיווח מלא מה קורה עם הכספים שלך, כמה בדיוק רכוש וכסף יש לך. אמר לו שמואל הנגיד, אין בעיה המלך, אדוני המלך, אני אעשה את זה בשמחה רבה. אז שמואל הנגיד הגיע למלך והביא לו רשימה מפורטת, והיו שם כתובים כל מיני סכומים שיש ברשותו. בסופו של דבר, הסכום הכולל של הכל הגיע ל-200,000. מיד המלך אמר, תגיד לי, אתה רוצה לרמות אותי? אתה רוצה, חושב שאני טמבל, אני טיפש? הרי אני יודע שאתה מולטי מיליונר, מה זה 200,000? בוודאי שאם כן, מה שאומרים עליך זה נכון. אמר לו רבי שמואל הנגיד, כבוד המלך, תן לי להסביר לך. הסכום הזה שכתוב פה, זה הסכום שבמשך חיי נתתי לצדקה. וזה הסכום שהוא באמת שלי. שאר הרכוש והכסף הוא לא שלי. מי יודע מה יהיה איתו? יכול להיות שאתה, אדוני המלך, תיקח אותו. יכול להיות ששודדים יבואו ויגנבו אותו. זה לא הסכום שבאמת נמצא אצלי. מה ששלי זה הסכום שזכיתי לתת לצדקה. אז באמצעות הסיפור הזה מוסבר מה שכתוב בתחילת הפרשה, ויקחו לי. מה זה ויקחו? היה צריך להיות כתוב ויתנו. אלא רוצים כאן לומר, התורה הקדושה מרמזת לנו, שכשאדם נותן תרומה, הוא לוקח את התרומה לעצמו. זה נשאר איתו לנצח נצחים. מספרים שפעם אחת האדמו"ר מקוצק אמר, שאלו אותו יותר נכון, שאלו אותו שאלה. כבוד הרב, היכן הוא הקדוש ברוך הוא? ענה האדמו"ר, הקדוש ברוך הוא נמצא במקום שמרשים לו להיכנס. ועל אותו דבר, על אותה דרך, מספרים על האדמו"ר מסוכצ'וב, שכשהוא היה ילד קטן, ילד בן 10, פעם אחת בא איזה גוי אחד ואמר לו, אני מוכן לתת לך מטבע שבאמצעותיי, אני אתן לך את המטבע אם תראה לי איכן נמצא השם. צחק וחייך האדמו"ר מסוכצ'וב בתור ילד ואמר לו, אני מוכן לתת לך שתי מטבעות כשתראה לי איכן השם לא נמצא. אז במסעות שני הדברים הללו, אשר דיברנו עכשיו, אפשר קצת להבין מה שכתוב בפרשה שלנו. לכאורה, יש כאן דבר תמוע. כתוב בפרשה שאנחנו צריכים לבנות משכן, ובתוך המשכן ובתוך הארון ישכון בורא עולם. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. איך הוא יכול לשכון במקום הזה כזה קטן? מסביר אדמו"ר הזקן בלטניה, זה ממש משל כמו ראש וגוף, מוח והגוף. הרי ידוע שכשהגוף פועל, אז זה סימן שהנשמה נמצאת בכל הגוף. הרי בלי הנשמה הגוף לא יכול לזוז ולהתנונע. אבל אנחנו יודעים שעיקר הכוחות של הגוף זה דווקא בראש. במקום הזה שהוא רואה, שהוא מדבר, שהוא שומע, כאן הכוחות האמיתיים שמתגלה המוח בצורה עוצמתית ביותר. אותו דבר בעניין הזה. בורא עולם אומנם נמצא מלא כל הארץ כבודו, אבל במשכן הוא ישרה את שכינתו במיוחד. וכאן נשאלת השאלה, איך בורא עולם, מלא כל הארץ כבודו, אין סוף, יכול לצמצם את עצמו למקום כזה קטן? אבל זאת הגדלות שלו. באמת, במציאות שלנו, קשה למסעית לחנות, למצוא מקום חנייה במקום שאופניים חונים, או קשה לפיל להיכנס לחור של מחט. אבל גדלותו של בורא עולם, שכתוב עליו נמנע נמנעות, שגם את זה הוא יכול. אין דבר שהוא מנוע מלעשות, ולכן הוא יכל להשכין את כל כולו במקום כזה קטן, ושם הייתה השכינה. ואנחנו מקווים ומתפללים שבקרוב ממש נזכה לבית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, ושוב השכינה תשרה בתוכו כפי שהייתה במשכן. אמן ואמן.